למשוך אותם לאותו מקום עצמו. לא רואי ביטבו, הוא מבטאי קשר נכון לעמוד בפני כל התקפה. אני יודע דבר, שם הם יהיו אחרים. ארין משך בכתפיו, מי ייתן? אני למען האמת אינני מאמין. נשבה רוח, מטר של טיפות גדולות מעץ מנוער מתמזג בטיפות הדקות של הגשם וירד על ראשה של נורה. סליחה. אך נשוב לענייננו, אמר ארין, מדוע דווקא ארכיאולוגיה? כן, הגתה נורה לאט לאט, קשה להסביר דבר זה. תקף אותה פחד מפני המילים היפות שכבר אמרה אותן אי אז, הייתה כמפקירה את סודה ועושה אותו חולין. הלו, אמרתי, אני לא אשאר באירופה. ושם, הכוונה לישראל, ביקשתי לראות את הדברים לרוחבם ולעומקם. ולי נדמה תמיד, אם נעמיק לחפור שם, נגיע לאותה שכבת קרקע אשר... רחל, אתם, היא גם קפאה לכם? כן? רגע, נחכה, נראה אולי היא מצליחה לחזור אלינו. נראה, היה לך... החרוטים עדיין... אם למי שיש את הטלפון שלה, אולי תוכלו לסמס לה. רחל, את קצת נקטעת, נעלמת לנו.